רבותיי, תדעו לכם, עשית רעה חרה רודפת אחרי עם ישראל, יש מה למצוץ. ארוחה עם הקדוש שואל שאלה. הוא אומר, תגיד לי, כתוב בפרשת פרה, פרשת חוקת. זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל יטמא שבעת ימים. וכל כלי פתוח אשר אין פתיל עליו, שמיד פתיל עליו, טמא יהיה, וכולי. שואל ארוחה עם הקדוש, תגיד לי, אדם מת, נהיה טמא. טומאת מת זה הטומאה הכי חמורה שיש. אבי אבות הטומאה הוא נקרא. יש אב הטומאה, יש ראשון לטומאה, יש ראשון לטומאה, שני לטומאה, שלישי בקודש, רביעי, שלישי בקודש, רביעי, שלישי בתרומה, רביעי בקודש. הכי הגדול זה רביעי. אבל הכי גבוה מכולם זה אבי אבות הטומאה, זה מת. אין יותר טמא ממת. מת מטמא אפילו באוהל. לא נגעת בו, היית באוהל, נטמא. אתה היית תחת לעץ, היה שם מת, נטמאת. זה טומאה חמורה מת. שואל הרוחם הקדוש, תגיד לי, מי מטמא? עם ישראל מטמאים באוהל, ואין אומות העולם מטמאים באוהל. אותה גוי, מת, לא מטמא באוהל. שנאמר, אדם כי ימות באוהל. מי נקרא אדם? עם ישראל, שנאמר, אדם אתם. אני אמרתי אדם אתם. אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם. נו. שואל הרוחם, אני לא מבין, איך יכול להיות? גוי מת, לא מטמא, יהודי מטמא. מה, יהודי יותר חלמי מגוי? מגר, יהודי תמה וגוי לא תמה. צריך להיות הפוך, לא? שבו אומר אור חיים הקדוש, כמה נפלא. אומר אור חיים הקדוש, תדע לך, שסודם דברים ככו. ראיתם פעם, רבותיי, אדם זורק לפח, צנצנת, צנצנת שהיה בפנים דבש. זרוק אותה החוצה. מה יקרה? מה אתה מוצא בפנים? אחרי 5 דקות. נמלים, זבובים, יתושים, כולם באים ללקק את הדבש. נכון? אתה תמצא שם כל סוגי הרוחשים למיניהם שיכנסו למצוץ ממה שנשאר בצנצנת. כמה דבש, כמה שתיקח ממנו יישאר. אז הם באים. אומר, אבל תזרוק צנצנת ריקה, שאין בה כלום. מי ייכנס בפנים? אולי יומלס. חפש בית. אף אחד לא מעשות שם. אין אוכל. אומר הרחיים הקדוש, זה בדיוק העניין. יהודי שמת, הגוף שלו מלא קדושה. כל החיים שלו הוא קיים מצוות. תפילין, שבת, ציצית, מצה בפסח, נזהר מהחמץ, גם זהירות מעבירות זה מצווה. ישב אדם ולא עבר עבירה, נחשב כי הוא עשה מצווה, נזהר מרמה, מי שעשה מצוות לא תעשה, ועשה מצוות עשה. הגוף שלו מלא קדושה. כשהוא מת, הנשמה עזבה, הגוף נשאר בו מלא קדושה. הגוף מלא קדושה, זה גוף שהשתמשו בו לקדושה. מי בא לינוק? מה אתם חושבים? כוחות התאומה, מאיפה הם לוקחים אוכל? כוחות התאומה, קורא להם תאומה, אבל מה הם חיים? הם חיים על רוחניות. איפה הם באים לינוק? איפה שיש קדושה?